הסיפור של ג'יימי ורדי הוא לא נס. אחרי שלמדתי כמעט כל מה שיכולתי עליו, אני משוכנע שהסיבה העיקרית שהוא הצליח להיות שחקן מקצועי רק בגיל 25 הייתה בגלל הרס עצמי, ספקות בעצמו וחבלה עצמית. אפילו שהוא היה בליגה השביעית באנגליה, אנשים כבר שם אמרו לו שיום אחד הוא יוכל לשחק עבור נבחרת אנגליה, אבל הוא מעולם לא האמין להם. במקום זאת, הוא המשיך לעשות כל מה שביכולתו כדי להרוס כל סיכוי קטן שהיה לו להתקדם בקריירה שלו. מלבזבז את כל היום שלו על שטויות עד לחתך בפרצוף בקרב מכות בבר, ולהיות בגלל זה בכלא ואז במעצר בית, ואפילו הוא שיחק עם אזיק אלקטרוני, והוא היה קרוב יותר מפעם אחת לעזוב את הכדורגל לגמרי. כל רעיון גרוע שהייתם חושבים בראש שלכם הוא כנראה היה עושה אותו, ואפילו ורדי אמר בעצמו פעם אחת בלוטלי היה גאה בי, אבל אני חושב שאפילו מריו שלנו היה מודאג בשבילו, ולמרות שלקח לו כל כך הרבה זמן להגיע לרמות הגבוהות, אז ברגע שהוא הגיע תנו לי לפרט לכם עד כמה הוא היה טוב. עד 2020 סיטי של גוארדיולה אפשרה רק לשלושה שחקנים להפקיע נגדם 3 שערים. אחד מהם היה ליאונל מסי והשניים האחרים היו ג'יימי ורדי. למעשה בשלב מסוים לאורך כל ההיסטוריה של הפרמייר ליג רק לרוני ושירר היה יותר שערים מול 6 הגדולות. הוא הגיע ממש מהר ל100 שערים בפרמייר ליג ויותר מהר מרונלדו, רוני ודרוגבה. וב10 שנים האחרונות אף שחקן אנגלי לא היה מדורג גבוה יותר בכדור הזהב מאשר ג'יימי ורדי. לא משנה אם הוא היה בליגה שביעית, חמישית או שנייה, הוא שבר שיאים בכל מקום שהוא הגיע אליו. ואתם יודעים מה הפך אותו לכל כך מיוחד? שהוא לא נוצר במעבדה, הוא לא היה איזה ילד פלא רובוט שהתחיל באיזה אקדמיה זוהרת והעתיד שלו מובטח. במובן מסוים, העובדה שהוא איבד את עצמו לגמרי והיה בתחתית היא זו שהפכה אותו לכל כך מיוחד, כל כך קשוח וכל כך לא צפוי. אז תחזיקו חזק ותלכו להביא משהו לאכול, כי אנחנו יוצאים לסיפור של ג'יימי ורדי. אבל שנייה לפני שיוצאים אליו, אל תשכחו לפרגן לי בסאב, ואם זה בטיקטוק אל תשכחו לעקוב אחריי, מקווה שתהנו. תשמעו, ארסן ונגר אמר פעם, יש סוג שחקנים שרץ דרך חומת אבנים כדי להפקיע שערים, אבל אין כאלה יותר כבר, הם לא קיימים. אבל ג'יימי ורדי היה אחד כזה, שלא משנה נגד איזה קבוצה הוא היה, היית רואה אותו נותן את 100%, אבל הוא לא תמיד היה ככה. האקדמיה שהוא התחיל אצלה נאלצה להיפטר משחקני אקדמיה כדי לצמצם עלויות, ובאמצע כל הבלגן הזה הרבה שחקנים שוחררו וורדי היה אחד מהם. אבל למרות שההנהלה ניסתה לעודד אותו שזה לא אשמתו ושהוא ימצא מקום אחר לשחק בו, וניסו להסביר לו שלא היה למועדון ברירה, עדיין ורדי האשים את עצמו שהוא לא מספיק טוב. הוא לקח את זה מאוד קשה ולקח לו 8 חודשים עד שהוא נעל שוב נעלי כדורגל. אבל גם אז הפחד שלו מלהיכשל גרם לו לא לרצות לנסות אפילו לשחק בקבוצה נורמלית. הוא החל לשחק בקבוצת כדורגל של הפאב המקומי, ועדיין למרות שבסוף העונה ורדי היה על 50 שערים והפאב היו אלופים מקומיים, זה עדיין לא אמר בשבילו כלום. בגיל 23 הזמן שלו היה מתחלק בין לשבור את הגב שלו במפעל תותבות לבין משחק בפארק האדיר של סטוקס ברידג' בליגה השמינית באנגליה. היו פחות מ1,000 אנשים ביציע וורדי קיבל 30 פאונד למשחק. הוא ניסה ללכת לקולג' והוא ניסה אפילו להתגייס לצבא, אבל הוא נדחה בכל מקום, ובסופו של דבר החיים של ורדי רק הלכו והידרדרו. ורדי נקלע לריב בבר והיה שם ריב אלים מאוד, ופתאום הוא מוצא את עצמו עם אזיקון ברגל ובמעצר בית. בשעה 6 בערב כל יום הוא היה צריך לחזור לביתו, אחרת השוטרים יבואו אחריו. המאמן אשכרה היה צריך כל פעם להחליף אותו אחרי 60 דקות כדי שיספיק לחזור הביתה בזמן. ורדי אמר שזאת הייתה תקופה קשה מאוד, המוניטור שלו היה תקוע והיה לו גליצ'ים וכל לילה הוא העיר אותו שוב ושוב. בסופו של דבר זה הפך אותו לפרנואיד עד כדי כך שהוא נאבק עד היום להירדם. ומה שהופך את הסיפור הזה לשובר לב במיוחד הוא הסיבה היחידה שבגללה ורדי רב מכות בפאב. הסיבה הייתה כי הוא הגן על חבר שלו הנכה ששני זרים הציקו לו. אחרי 6 חודשים שנגמר לו המעצר בית, ורדי עכשיו עם 66 שערים ב107 משחקים, והוא הצליח לעלות את קבוצתו ליגה בפעם הראשונה בהיסטוריה שלה, ואיכשהו זה שכנע את הליפקס טאון לשים עליו 15,000 פאונד ולהחתים אותו. ולמרות שהם היו בליגה השביעית, המצב התחיל להשתפר בשביל ורדי מאוד בהליפקס. המועדון שכנע אותו לעזוב את עבודתו, ולמרות שהוא עדיין הרוויח רק משכורת מינימום, זה שהמועדון היה מתאמן כל יום לעומת קבוצות אחרות שהוא היה בהם עשתה לו פלאים. ובסופו של דבר קבע שם 25 שערים ב37 הופעות באותו עונה, והעלה עוד פעם את הקבוצה שהוא משחק בה ליגה, וקיבל את שחקן העונה. והשוער שהיה איתו בקבוצה היה חבר מאוד טוב של הסוכן של תיאו וולקוט, והוא דיבר איתו ואמר
אמר לו, אתה חייב לבוא לקחת אותו, רק תבוא להסתכל על השחקן הזה, הוא לבד לגמרי מנצח לנו את הליגה. אולי הקפיצה שלו עכשיו התחילה בגלל הסוכן החדש, או אולי אנשים הבינו סוף סוף שהוא דג ענק בבריכות הקטנות של אנגליה. וכבר אחרי השנה הזאת ורדי עבר לפליטווד טאון בליגה החמישית באנגליה, אבל שלא תבינו לא נכון, ורדי אמר שהם היו מועדון ברמה הכי מקצועית שקיימת לעומת הליגה שהם נמצאים בה. הוא סוף סוף זכה שיהיה את השם שלו על הגב של החולצה שלו, והם קנו אותו בשיא מועדון של 150,000 פאונד. אחד מחבריו לקבוצה החדשה אמר, בהתחלה אמרנו למה הוצאנו כל כך הרבה על איזה שחקן רנדומלי, אבל אחרי משחק אחד הבנו למה. הסקאוטרים התחילו להופיע ולטעות מי זה לעזאזל השחקן האקראי הזה שכובש שערים לכיף. ולמרות שהסוכן החדש שלו לא אוהב את המוח שלו בשיער כי הוא אמר שזה לא טוב לפרסומות, עדיין לא היה דרך להכחיש את המספרים של ג'יימי ורדי. 31 שערים ב-36 משחקים ו-29 משחקים ללא הפסד לקבוצה, והם בראש הטבלה עם 103 נקודות בליגה. המנהל של המועדון אמר, אם לא היה לנו את ג'יימי לא היה לנו סיכוי לנצח את הליגה. ולפתע סאות'המפטון, וסטהאם, פולהאם ולסטר דווח שכולם רוצים את השחקן מהליגה המוזרה. אבל הייתה בעיה אחת, פליטווד טאון הדביקו לו תג מחיר של £1,000,000, שזה נחשב שחקן החוץ היקר ביותר בכל הזמנים, כאילו שהגיע מהליגות האלה. אבל היה קבוצה אחת שזה לא הזיז לה, לסטר, ששברה את השיא וקיוותה לטוב. עם זאת, בניגוד לקבוצות הקודמות שהוא התחיל שם טוב, פה דברים לא הלכו לו כל כך כמו שצריך. עם שער אחד ב-19 משחקים הוא היה קרוב מאוד לא להיות בתוכניות של לסטר בעונה הבאה, וזה לא רק היה נראה כאילו זאת עליית מדרגה גדולה מדי בשבילו, גם ורדי עצמו נכנס לדיכאון רציני והתחיל לשתות כפייתי ולצאת לפאבים ולהשתכר כל כך. עוד לפני שהעונה הסתיימה הוא כבר התחנן למנהליו לשלוח אותו בחזרה לפליטווד טאון, ושהם הכחישו את זה ולא רצו. הוא שקל לעזוב את הכדורגל לגמרי, והוא רצה לעזוב בשביל איזה פנטזיה שהייתה לו בראש שהוא יעבור לביזה ויהפוך למקדם מועדוני לילה. הוא איבד את זה לגמרי. התחילו לחקור אותו בקבוצה להרגלים היומיומיים שלו וגילו שהוא היה שותה כל לילה כדי לישון וודקה מבקבוק של 3 ליטר שהוא היה ממלא אותו בסקיטלס. אם לא הבנתם עד עכשיו, אפשר להגיד שג'יימי ורדי היה אלכוהוליסט בתפקוד גבוה, ולמעשה הוא נאלץ להיות בתחתית בשביל לקום שוב. ארוסתו הייתה בהיריון שני וורדי נעלם לכמה ימים, ואחרי שהיא סוף סוף מצאה אותו הוא כמעט היה מאולף בבר. מבט האכזבה בפניה הספיק, אבל המילים שהיא אמרה לו זה היה הרגע ששינה את ורדי לנצח. אני לא הולכת להביא ילד לעולם המטורף שלך, אנשים היו מתים להיות במצב שאתה נמצא כרגע, אתה חייב לעשות משהו עם החיים שלך, אם זה איתי או בלעדיי. בשנה לאחר מכן ורדי החליף את הוודקה סקיטל שלו בדיאטה של 3 פחיות רדבול, אספרסו כפול וחביתת אומלט. ולמרות שזאת גם לא הייתה הדיאטה המושלמת, היא אפשרה לו לרוץ כמו מטורף כל המשחק, וסוף סוף הדברים השתנו לטובה. בסביבו דצמבר, אחרי התחלה טובה, לסטר ירדה לפתע למקום השלישי אחרי שהיא 3 משחקים ללא ניצחון, והם היו חייבים לנצח כל כך הרבה משחקים כדי להבטיח את המקום הראשון. אף אחד לא ציפה שג'יימי ורדי יציל אותם שוב ושוב. הוא כבש 10 שערים ש8 מהם היו גולים שניצחו את המשחק ללסטר, והם היו בריצה של 20 משחקים ללא הפסד, והם זכו בליגת הצ'מפיונשיפ. הוא קיבל את שחקן העונה של המועדון. בגיל 27 ג'יימי ורדי סוף סוף נחת בפריימר ליג, וההתחלה שלו הייתה בערך ככה: לסטר מפסידה 2-0 ליונייטד, הוא שחט 2 פנדלים, בישל 2 והפקיע 1. Starting to see, moving as fast as a bull, charging the scene, but on point like a laser, targeted beam. This to last. Vardy in the middle. This could be a huge moment. וגרם למשחק להיות 5-3 ללסטר. די מריה, רוני, פלקאו וואן פרסי היו כולם על המגרש, ואיכשהו איזה בחור שרק לפני 3 שנים שיחק בליגה השביעית הצליח להשיג תרומת שערים יותר מכל ה4 האלה ביחד. זאת הייתה הפעם הראשונה בהיסטוריה של הפריימר ליג שיונייטד מובילה ב2 שערים ומפסידה, אבל עדיין הקבוצה לא הייתה נראית כמו שצריך. הם כן הצליחו להינצל מירידה בגלל ורדי, ורוי אוטסון שצפה מהיציאה החליט להתקשר לוורדי ולהזמין אותו למשחק ידידות של אנגליה בגלל פציעות. אבל לפי מה שאמרו כולם בתקשורת, למרות שזה סיפור מרגש שוורדי הצליח להגיע לנבחרת, עדיין הוא כנראה לא הולך להיות מוזמן במשחקים יותר גדולים. וורדי אמר לסוכן שלו שיגיד להם שהוא פצוע, כי הוא אמר מה הטעם שלי לבזבז את החופשה שלי על המשחקים האלה אם גם ככה הם לא הולכים לקרוא לי בהמשך. אבל עם הרבה המזל החברים והמשפחה של וורדי הצליחו לשכנע אותו ללכת, וברגע שהוא הלך לשם הקריירה של וורדי השתנתה, ואתם אפילו לא מבינים עד כמה. ברגע שוורדי הכיר את נבחרת אנגליה וראה את הרמה, הוא לא רצה משהו יותר מלחזור לשם שוב, ואני חושב
חושב שזה מה שהזניק את הקריירה של ורדי לטופ לבל, כי הוא אמר בעצמו שזה שינה לו כל כך את החשיבה והמוטיבציה שלו עלתה רמה. 17 משחקים לתוך הליגה העונה והוא תרם לכל שער בכל משחק חוץ מאחד, אבל מה שהיה אפילו מרשים יותר שהוא הפקיע 11 משחקים רצוף, שזה הרצף הארוך ביותר בהיסטוריה של הפריימר ליג. וכדי שתהיו אפילו עוד יותר בשוק, תקשיבו לזה. לסטר הפסידו לארסנל וניצחו את ניוקאסל 3-0, אבל חוץ משתי המשחקים האלה, לסטר ניצחו בשער אחד בודד או עשו טקו בכל המשחקים שלהם. ונכון שהיה להם את מחרז ועוד כמה שחקנים, אבל להגיד שג'יימי ורדי הוא לא זה שיצר את ההבדל, זה יהיה לא הוגן. שתבינו עד כמה הוא הוביל אותם לפסגה. בדקו את כל התרומות לשערים של ורדי בעונה הזאת, והוא הביא ללסטר לבד 26 נקודות ב3.5 חודשים. תורידו ללסטר את ה-26 נקודות האלה, ובמקום להיות במקום הראשון, הם בין המקום האחרון לבין אחד לפני האחרון. ורדי הגיע לאולד טראפורד ושבר את השיא של ון ניסטלרוי, ושהקהל של יונייטד צועק את השם של מלך השערים האגדי שלהם, ורדי הפקיע ורץ אל אותו קהל ואמר להם, לא, אני, רק אני ופאקינג אני. זה היה כל כך אייקוני וכל כך כיף לראות את לסטר שפשוט הייתה בלתי ניתנת לעצירה. אם בתחילת העונה סוכני ההימורים טענו כי יש להם סיכוי של 1 ל-5,000 לזכות בליגה, ושנשאר 11 משחקים לסיום של העונה ולסטר עדיין בראש הטבלה, כולם אמרו מתי ייגמר להם המזל, מתי הם יפסידו לעזאזל, ואז הארי קיין הכריז על עצמו כאיש למשימה לעצור את לסטר. הוא העלה פוסט של אריות רעבי דם ורמז שטוטנהאם באים אליהם והולכים להרוס להם את התוכניות, אבל כמובן שוורדי לא נתן לו לעשות את זה. הוא הפקיע שערים בצרורות, אבל אז שהוא מרחק נגיעה מלזכות במלך השערים של הפריימר ליג, הוא קיבל הרחקה לשתי משחקים בגלל אדום, אבל לסטר המשיכה לנצח, ושבועיים אחרי כולם היו בבית של ורדי צופים בטלוויזיה שאולי יכריז עליהם כאלופת אנגליה. הם צריכים שצ'לסי תנצח עכשיו את טוטנהאם כדי שהסיכוי של 1 ל-5,000 אשכרה יקרה. וברגע שנשמעה שריקת הסיום ולסטר היא האלופה, ורדי העלה תמונה של מופס על הטוויטר להתגרות בקיין. אשכרה ג'יימי ורדי זכה בפריימר ליג וקיבל את שחקן העונה, ועזבו את זה שאחרי כמה שנים הוא גם הצליח לקחת את מלך השערים. זה פשוט סיפור גדול של חלוץ גדול שמוכיח לכם שזה אף פעם לא מאוחר לשנות את החיים שלכם, לא לשים על אף אחד ולהצליח. ג'יימי ורדי, איזה שחקן אתה ואיזה השראה אתה.